אז שלום לכולם, כאן אלראי ואני מקליט סרטון חדש, מקווה שאתם שומעים אותי עם השיר ובואו נתחיל. אז כן חברים, גם אני שומע את השיר. שמתי את זה ביוטיוב, אני מקווה ששמעו את השיר כאילו גם בסרטון וגם בזה, אני מקווה מאוד. אני מת על השירים האלה, אני לא יכול להתאפק לשיר אותם. אתם יודעים מה המזל שלי? אני מזל קשת, ומזל קשת אומרים שהוא אוהב שירים והוא גם אוהב לשיר שירים. וזה נכון, אני מאוד אוהב לשיר ולשמוע שירים ואמונה זאתי באמת אמיתית. תחפשו אתם את האמונות שלכם. יש איזה ספר אנגלית בכיתה שלי שמראה את כל האמונות שצריכים לקרוא אותם אבל באנגלית וזה מעצבן. בבקשה תרשמו בתגובות איזה מזל אתם, סתם בשביל להכיר אתכם. ואת היוטיובר הכי אתם מעריצים, מה הייתם מעדיפים? שבעצם מי יישאר ביוטיוב ולא יפרוש בחיים? נו, איך הוא נונסטופ גיימינג או איתי עם לא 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 ישר זה, איך הוא לא? איך הוא לא רוצה לו? לא זוכר. קיצור, כן, ותמליצו לי על זה חדש. איך הוא זה? זה קוראים לזה, אבל כן, תמליצו לי על שם חדש לערוץ והכל. Up and just felt right, phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight, I turn a short day into a long night. See you soon if you got the heart. Meet you outside Rennie Park. Hurry up if it's getting dark. We won't say much and that says a lot. Hop into that old Benz, drive through that road ends. Good time with some old friends. I got just a thing if you so tense. Marijuana, let's go do some. She got me stoned as Medusa. Zoned out with a blank stare. I'm looking into the future. Hold up, ain't nothing gonna hold us. Put the devil to the side. Got an angel on my shoulder, and I'm like, hello. It's good to finally let go. I ain't worried about a thing. I just like to keep it mellow. Yeah, I like to keep it mellow. אני שומע את השיר ואני אוהב את השיר הזה. אני אוהב... דימה? תרשמו לי גם בתגובות איזה שיר אתם רוצים שאני אשים רקע. איזה שיר רקע אתם רוצים שאני אשים. רואים בתגובות, שלחו לי קישורים והכל. איזה קרו, האם מלא ראיתם? יאללה בואו נשחק חברים. יש פה רוסים שרוצים את האנשים הכי טובים בסוף, טובים של העולם, בכלל לא בסוף, בסיר. ובמה נראה לי שטובים גם בסוף. אני חושב שזה לטופ 2, יואו, טופ 2, זה תראה מה שיכנס.
שמעו, ממליץ על השיר הזה. את הטייגר שלו? שים איי-קיי. איך איי-קיי. הפסקו את איי-קיי שלי. אבל האמן שאני מצליח. ולהראות לכם. אני לא יודעת להראות לכם את הסקין. אבל הנה איי-קיי. כי אני בסיטי, ובסיטי אין איי-קיי, אמור להיות. Counted all your aces, you ain't winning. Your phone book full of numbers, staring name. חברים, אני פורש לדוקים. יאללה ביי חברים יקרים. יאללה ביי. ככה זה עושה. ויאללה ביי חברים. אז תראו שזה את ראי את מי שיודע לעשות את זה, רגע אני אגיד לכם את הנוראי 555 לשים רגע הערוץ שלי. כן, כאן רציתי לעשות את זה. כאן, אני לוחץ כאן, תקלו ערך, תראו משהו. חברים, אתם קולטים שאת זה אני ציירתי את הקלאש, את הדבר הזה, אם אתם רואים, ורויאל. אני ציירתי את זה, זה מדהים. זה יצא מדהים פשוט. הנה, בחר תמונה מהמחשב. סגרו, זה לא נותן לי. לוחץ כאן מה זה? לא! איזה שטויות. הנה זה. הלוחת הזה. זה הגדול. לוחץ, מעלה, פאף, לא תן. התמונה שעליתה קטנה מדי, עליה אני עוד לא... אז הנה, אני אערוך אותה. רוצים אני אערוך אותה? סבבה, אני אערוך אותה. איפה זה? כן, ככה, בחר התמונה. הנה, זאתי, אפשר אותה לפה. פה, טק, את זה נראה לי אני אעשה לבד, אבל רוצה שתדעו שעובדים עליי. הנה, אני אקח, לוחצים כאן, אני יודע לערוך אני, ערכתי מלא תמונות. תימה נעשה ככה, קצת לקטין. זאת הכי ענקית. חברים, זה לא אכפת לי פשוט. זאת ענקית. רגע, מה זה? שיט, אני יודע מה הייתי צריך לעשות. לצאת, אל תשמור. אוקיי, אז מפה אני אמשיך לבד. כאן היה